לפני 3 שנים הייתי חובש בתאגד, תפסנו את גדוד חברון, ועשינו מעצר באחד הלילות, תפסנו איזה מישהו, לקחנו אותו מהבית שלו, והגענו לבסיס. ובדרך חזרה לבסיס אני שומע את חברים שלי מדברים, וואו, איזה לא מוסרי זה, איך אנחנו עושים דברים כאלה? אמרתי להם, בוא'נה, איזה חיים בסרט אתם, כאילו יש פה מלחמה, הם רוצים להרוג את כולנו, ואתם ככה מדברים? ומה זה צחקו עליי? הם אמרו, וואו, איזה דוס חשוך, כל המתנחלים האלה ששים עלי קרב, אין שום מלחמה, אנחנו סתם מדכאים אותם. שבועיים אחר כך היה 7/10. והם היו בכפה של החיים שלהם. איך דבר כזה קרה? איך זה יכול להיות? עכשיו, גם אני הייתי בהלם, כי זה היה נורא והיום, אבל לא הייתי מופתע, כאילו היה ברור שמשהו כזה יקרה. ואחר כך, כשבאנו להיכנס לעזה, אז מתוך 4 חבר'ה האלה שהתווכחו איתי, רק אחד עבר את היום 12 בפנים, וכל השאר התפיידו להם מכל מיני תירוצים וסיבות פגרות. מה אני בא להגיד? שהיכולת שלך כגבר לקרוא את המציאות ולהבין מה קורה, היא זאת שמאפשרת לך אחר כך לפעול. וכשאתה לא מבין מה קורה, אז אתה מתעורר ב7/10 בהלם, וואו, איך זה קרה? גם עכשיו אנחנו במלחמה. מלחמה על התודעה. אני לא אומר לכם מה דעותיי האישיות, אבל רק פתחו עיניים, תסתכלו הצידה, תשימו לב מה קורה. בסדר? לא להתעורר ב7/10 ולהיות בהלם.